למה כשצעקת לא שעקתי חזרה? ולמה כשנגעת לא אמרתי אף מילה? איך זה שפתאום אני הגוף חסר תנועה? תגיד לי למה ככה? למה כשליטפת לא העפתי את היד? ולמה כל מי שראה הפנה מבט לצד? כולם ידעו. איך זה שכולם ידעו ולא אמרו מיד? תגיד לי למה ככה? איך זה הגיוני שרק בגלל שלא אמרתי לא זאת אשמתי, זאת לא נשארתי לבושה סינה מדהים, הרגשתי ארומה בגלל מילים, יצאתי בלי לדעת מה עכשיו. לא צריך לחתור בשביל שזה יכאב. למה לי להיות האמיצה ושוב אותו לראות? למה לי לשמוע שהיא לא הייתה קטינה? זה סתם היו בדיחות. אני עדיין פוחדת אז שישרפו המשכורות. למה? למה? ככה? איך זה הגיוני רק בגלל שלא אמרתי לא זאת אשמתי, זאת לא נשארתי לבושה סינה מדהים, הרגשתי ארומה בגלל מילים, יצאתי בלי בשביל שזה יכאב.